בית הדין הצבאי אישר לבחון ראיות חדשות נגד המחבל שדקר את נירית זמורה שנפצעה קשה בפיגוע דקירה בגוש עציון לפני כשנתיים וחצי. כתבתנו לענייני התיישבות טל מאיר, אחרי ששופטי בית הדין הצבאי חרצו שלא הייתה למחבל כוונה לרצוח את נירית, מגיעות היום ראיות חדשות. נכון, מגיעות ראיות חדשות. אנחנו באמת ליווינו היום את נירית זמורה ובני משפחתה בבית הדין הצבאי במחנה עופר, והפרקליטות, כמו שאמרת, ביקשה להציג חומר ראיות חדש שעשוי לשנות את הכרעת הדין. וזה קורה שבועיים בלבד אחרי שבית הדין פסק שהמחבל שדקר את נירית זמורה לפני כשנתיים וחצי בצומת גוש עציון ופצע אותה קשה, לא התכוון לרצוח. פסק דין שעורר סערה גדולה מאוד, בין היתר בשל... סערה גדולה ובצדק. בין היתר בשל הנימוקים שהסכין לא הייתה ארוכה מספיק, שהוא דקר רק פעם אחת. אז כאמור, היום הפרקליטות מציגה עדות חדשה, ראיה חדשה של המחבל שכן התכוון לרצוח לטענתם. כעת משפחת זמורה ממתינה לראות מה יגיד בית הדין, ובואי תראי מה הם אמרו לנו היום בבית הדין הצבאי במחנה עופר. כשאת רואה פה בבית המשפט את המחבל שדקר אותך, מה עובר לך בראש? כמה שהוא נראה תמים וכמה שהוא לא. וזה אחד הדברים המפחידים, אני חושבת. נירית זמורה הגיעה היום לבית הדין הצבאי עופר בתחושות קשות. שבועיים אחרי שבית הדין פסק שהמחבל שדקר אותה לא התכוון לרצוח, היום היא באה לכאן מלווה בבני משפחתה לדיון על ראיות חדשות שביקשה הפרקליטות להציג. הציפיות שלנו הן כמובן שיחמירו את זה חזרה, יקבלו את הערעור ויחמירו את זה חזרה לניסיון לרצח. את מאמינה שיקבלו את הערעור? אני לא יודעת, אחרי החוויה שעברתי פה, אני כבר לא יודעת מה יכול עוד לקרות. לפני כניסת השופטים לאולם, פנה אלינו עורך דינו של המחבל, ומחה על הסיקור התקשורתי על פסק הדין. זה תקשורת או הסתה? הסתה. כן, ככה נשמע לי, זה... מה הסתה בעיניך? זה הסתה, להסית נגד בית משפט, לא לקבל עמדת נאשם, לדבר עליו. נירית זמורה נדקרה בצומת גוש עציון לפני כשנתיים וחצי. המחבל הגיע אל הנפגעת בריצה כשבידו סכין ודקר אותה, תוך שהוא קורא קריאות אללה הוא אכבר. קט הסכין נשברה והוא ברח. נירית שנפצעה באורח קשה מתמודדת מאז עם השיקום היומיומי. יש לזה הרבה השלכות על על יכולת ההסתכרות שלי, על ההתמודדות שלי בבית. לפני כשבועיים טענו שלושת השופטים הצבאיים שאי אפשר להוכיח שכוונת המחבל הייתה לרצוח, פסק דין שעורר סערה. מה שהחזיר אותי למקום הפיגוע היה פסק הדין. ולא האמנתי שזה קורה, לא האמנתי שזה קורה בבית משפט בישראל, בבית דין צבאי שאמור לעשות הכל כדי להגן על אזרחי מדינת ישראל. עיני העם, האזרחים נשואות למה שקורה פה. לצערי, גם עיני המחבלים הקיימים והמחבלים הפוטנציאליים נשואות למה שקורה פה. הראיה החדשה שהוצגה היום בפני השופטים היא עדות נוספת מחקירת המחבל שהגיעה לפרקליטות הצבאית רק בימים האחרונים. מעדות זו עולה שהמחבל הודה שהתכוון לרצוח. אנחנו חושבים שוודאי לכולם, והמציאות מדברת בפני עצמה, שהמחבל הזה בא לרצוח, ועל כן, איך שבסוף לא יקרה, אנחנו מאמינים שבית המשפט חייב למצוא את הדרך לקבל את ההחלטה הנכונה, בסופו של דבר להרשיע אותו, וגם לתת לו עונש בהתאם. על אף הראיה החדשה שהוצגה על ידי התביעה, נירית לא תולה בכך תקווה, ובעיקר עדיין מתקשה להבין איך למרות הפציעה הקשה היא צריכה להוכיח שהמחבל שדקר אותה התכוון לרצוח. זה דבר קשה לראות את אמא שתמיד הגנה עלינו ושמרה עלינו במצב כזה. כאילו אמרו כזה שהוא רב עם אבא שלו ושאמא שלו חולה, ופשוט בא לי להגיד לו שזה מה שהוא עשה לאמא שלי. מכעיס. כתבנו הצבאי נועם אמיר, ההתפתחות הזאת תוביל להגשת ערעור מסודר? כן, חד משמעית כן. צריך להגיד, כשנירית ישבה כאן באולפן ביום ששופטי בית המשפט הצבאי בעופר קיבלו את ההחלטה השערורייתית הזו לזכות אותו מפשע לאומני ולתת לו פשע פלילי, אנחנו כבר פרסמנו כאן לראשונה שבפרקליטות הצבאית שוקלים להגיש ערעור. אתמול קיבלנו לכך אישור רשמי. הבעיה הטכנית היא שאי אפשר להגיש את הערעור בטרם יסתיים המשפט, בטרם יינתן גזר הדין, וזה שלב שיקרה ממש
ממש ממש בקרוב. מיד לאחר מכן הפרקליטות הצבאית תגיש עירור. אני מעריך מניסיוני הדל בעולם המשפט שראיה מהסוג הזה תהפוך את גזר הדין, וזה יהפוך לניסיון רצח. הדבר המדהים בסיפור פה זה משפחה שבאמת איבדה אמון מוחלט במערכת המשפט. הרי צריך להבין, המחבל הזה, נירית עצמה מוכרת כנפגעת פעולות איבה. איך יכול להיות שמדינת ישראל מצד אחד נקרא בה כנפגעת פעולות איבה, ומצד שני האירוע הוא פלילי? זה אין היגיון בין שני הדברים. וההוכחה שהוא בעצם בא ואומר באחת החקירות שהוא התכוון לרצוח, עכשיו אני גם לקחתי את הדברים שהבת אומרת בסוף על כך שהוא רב עם האימא, וזה רוב המחבלים במהלך גל הטרור האחרון רבו עם האבא, אימא, יצאו החוצה לדקור. כן. זה הדרך שלהם להתמודד עם מה שנקרא כדי לקבל את הכבוד חזרה מהמשפחה. כן. אז אני מעריך שהמשפט הזה יתהפך. אני מאוד מקווה שהשופטים יקבלו שכל אחרי הראייה הזו, ותקווה שזה באמת ייגמר כמו שצריך להיגמר. כן, באמת סיפור מכעיס.